תורת ישראל מחנכת לא תיקום ולא תיטור את בני עמך ואהבת לרעך כמוך. השבת אבדה. התורה היהודית מלמדת לערכים שאנחנו לא רגילים להם. גזל, אסור להשתמש בדבר שלא ברשות, ולו הקטן ביותר. תורת ישראל מחנכת ילד קטן מקטנותו לאיסור. בואו תשמעו, אחד חזר בסמינר בתשובה, אז בסימפוזיון שאלו אותו מה גרם לך לעשות בתשובה, הוא אמר הילד הקטן הזה. כולם הסתכלו לילד הקטן והתפלאו איך ילד קטן כזה עזיר בעל מפעל לממתקים בתשובה. אז הוא אמר, כל הסמינר הקפדתי לחלק ממתקים בהפסקות בין ההרצאות, הילדים הקפדתי בבית הרשת שלי. הוא היה מחנה. אומר, באחד מן המקרים ראיתי את הילד הקטן הזה, שהוא רץ כמו כל הילדים לקבל את הסוכריות. לקח את הסוכריה, הסתכל עליה, ורץ לאבא שלו ושאל אותו, אבא זה כשר? אז האבא אמר לו, לא, זה לא כשר. אז הילד זה רק את זה בפח. ובזה זה נגמר. הוא אמר, אם התורה מסוגלת לחנך ילד בגיל כזה, להימנע מהתאווה שלו, ושאחרים אוכלים והוא לא, בגלל שאבא שלו אמר לו, זה לא כשר, תורה כזאת אני רוצה. מבוגר יכול להשתלט על תאווה שלו? מבוגר, לא קטן, מבוגר. זה תורה שהופכת בן אדם מבעל תאווה, מבהמי, לאדם ששולט על יצרו, לאדם שיודע את גבולותיו, לאדם שיודע שסדרים בחוקים שעל פיהם הוא צריך להתנהג. זה תורה. אמרת השם צרופה, לא ניתנה תורת ישראל לצרף בה את הבריות. התורה באה עם המצוות שלה, להפוך את הבן אדם לצדיק, יעלו. אבל אם תסיר ממנו את כל זה, הוא מתנהג כמו בהמה, מה שבא לו, לא נראה, מה שהוא רוצה, הוא דורס עליו, כדי להשיג את אהבתו. זה תורת ישראל יהודית.